רודף, דף זין עמוד א', מרוקווה, היו אנשים שעומדים עליי, מציקים לי. האם אני יכול למסור אותם למלכות? מלכות בבל. שיטפלו בו. שאל את רבי אליעזר. אמר לו רבי אליעזר, לא, אסור. מה, הוא לא ידע לבד? הרי הוא היה ריש גלותא. אומנם ריש גלותא, לפעמים היה תלמיד חכם, לפעמים לא, אבל מרוקווה היה תלמיד חכם גדול, ואב בית דין, וצדיק, וכולו. טוב. נוגע. הוא לא רצה להחליט לבד. שאל את רבי אליעזר, אמר רבי אליעזר, אסור. אבל המצב החמיר. מצרי לי טובה, ואני לא יכול לעמוד נגדם. אני יכול למסור אותם למלכות? לא. השכם והערב עליהם לבית המדרש, והם קלים מאליהם. תתפלל בבית המדרש, והשם כבר יטפל. וכן היה. הוא נתפס למלכות, והוא יוצא להורג. בלי שרבי אליעזר, בלי שמרוקווה, הלשין עליו. אכן, זה הלכה. אסור למסור למלכות. לא על עבירה שהוא חייב מיתה, ולא על עבירה שהוא חייב ממון, כי המלכות, מתוך רצון לקחת ממנו ממון, ועוד יותר ועוד יותר, לא משנה מה, עלולה להרוג אותו. מי שנופל בידי המלכות, אפילו לממון, יכול לשלם בחייו, מה שכינו ברוסיה קומוניסטית, חטא כלכלי, שאפשר היה לשלם בחייו. וככה גם נפסק ברמב״ם, בהלכות חובל ומזיק, שאסור למסור אף אחד למלכות. ואף על פי שהיו יהודים, שעשו את זה, מסיבות שונות. הבעל שם טוב, הבעל התניא, פעמיים נמסר למלכות וישב בבית הסוהר. פעם שנייה שהוא יצא, קבעו על זה חג, י"ט בכסלו. התוספות יום טוב נמסר למלכות, בגלל שהעשירים לא רצו לתת כסף לצדקה. רואים תמונה מאחורי סורגים, התוספות יום טוב. אבל אסור למסור למלכות. הם עלולים להרוג אותו. קושיה על מרוקווה. ומרוקווה לא ידע את זה? מה, זה לא... זה סברה פשוטה. למה הוא שואל? יש עוד קושיה על הרמב״ם. הרמב״ם הביא את הדין הזה, הוא מוסיף שמי שמציק לציבור, מותר למסור אותו. מה החילוק? איפה הרמב״ם הוציא את הדין הזה? תשובה, שתי הקושיות מתרצות אחת את השנייה, כמו שכותב מהר"י אסד בשו"ת יהודה יעלה. מרוקווה סבר שאלה שמציקים לו בעצם מציקים לציבור. הוא לא אדם פרטי, הוא ריש גלותא.
הוא צריך לתפקד בשקט. אם מציקים לו, הוא לא יכול לתפקד. לפי רש"י, הציקו לו בעלבונות וחירופים וגידופים, אבל גם זה מפריע. לפי המאירי, הציקו לו באיומים למסור אותו למלכות. כלומר, אם הוא לא ימסור אחרים למלכות, אותו ימסרו למלכות. בכל מיני שקרים ולשנות וכולו. לפי המאירי, לפי הרמ"א רבים, רמ"א בה"א, לא, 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 זה לא היה מצב כזה, אלא חירופים וגידופים וכולו וכולו. אבל כי מי שבאמת מלשין למסור למלכות, מותר למסור אותו למלכות. אלא מדובר פה בחירופים וגידופים. כל פנים ארו כבר חשב שהאנשים האלה לא נוטים לעבוד. מציקים עד מוות. ולכן הייתה לו הווה אמינא למסור אותם למלכות. וזה מתורצות שתי הקושיות. הקושי על הרמב״ם, מאיפה הרמב״ם הביא את החידוש שמציק לציבור מותר, ומאיפה ההווה אמינא של מר עוקבא שמותר. הוא חשב שהוא ציבור. אמר לו, אתה לא ציבור. מציקים לך, מציקים. כל מי שיש לו תפקיד, מציקים לו. כמו שמביא הרמב״ם. כל העוסקים בצורכי ציבור וכולו וכולו, על מנת שיהיו מקללים אתכם, ועל מנת שיהיו סוקלים אתכם. וגם משה רבנו כמה פעמים רצו לסקול, רצו לסקול. לפעמים יש איש ציבור, מבזים אותו, מקללים אותו, אז אני מטלפן אליו לנחם אותו, ואני אומר לו, אני מאוכזב ממך. כי מנהיגי ציבור, על מנת שיהיו מקללים וסוקלים, אותך רק מקללים ולא סוקלים. סימן שאתה לא עושה עבודתך נאמנה. פעם אחד ענה לי, טוב, אשתדל פעם הבאה שיסקלו אותי. טוב. אז זה לא נקרא, מה נעשה? כל מי שיש לו, מי שעומד בראש הקהל, יש שסוקלים אותו ומקללים אותו. אגב, גניבה, היה תלמיד חכם גדול, הוא לא היה סתם. בהמשך הגמרא, דף, שכחתי איזה דף, שראו אותו תלמידי חכמים וקמו לפניו. אמרו, הוא בר אוריין, כלומר הוא תלמיד חכם, צריך לקום לפניו. והשני אמר, מה אני אקום בפני פלגה? הוא עושה מחלוקות, הוא עושה פילוגים. כן לקום, לא לקום. אז הוא היה בבת אחת תלמיד חכם גדול, ובבת אחת עושה... זה קורה. קורח הוא הראשון. אסור להחזיק במחלוקת. אבל לפעמים יש בעלי מחלוקת. אז הוא היה אדם גדול, וגם בגלל זה מרו כבר חשש, ושאל את רבי אליעזר. הוא היה פלגה, ובסוף, לא יודע למה, לא משנה מה. המלכות הוציאה אותו להורג, והתפטרנו ממנו. אם כן, מכל זה למדנו שמי שמציק לאדם פרטי, אי אפשר למסור אותו למלכות. מי שמציק לציבור, אפשר.
יש סיפור עריף שהיה מוסר. כולם ידעו שהוא מוסר. פחדו ממנו. אבל הוא בא להתפלל בית הכנסת באליסנה, ביום הכיפורים. אמר עריף באמצע התפילה, לסקול אותו. וסקלו אותו באמצע התפילה של יום הכיפורים. כי אחרת הוא לא, איפה נתפוס אותו? היה גם פעם מוסר ברוסיה, מויסר. מוסר ילדים, לשלטון, לצבא. גם פחדו ממנו. אז הרב, פני אריה החי, שכחתי את שמו, זה שם ספרו, לקח כמה בחורים צעירים, והטיל עליהם את המשימה, וכשהוא בא להתפלל בבית הכנסת, הוא היה מתפלל 18 בעיניים סגורות, הורידו שק עליו, קשרו, שמו אבנים, זרקו לנהר. אחר כך גם שילמו פנסיה לאלמנתו, מה היא השמה. והוא התגלה בחלום לפני הרי החי. ואמר לו, תראה, אני מצדיק את הדין. מגיע לי מיטה. אבל למה באמצע 18? האם, כן. האם מותר לך להתקשר למשטרה, מי שמציק לך? המשטרה זה לא משטרה של בריטים, או של טורקים, או של ממלוקים, או של כל אלה שהתחלפו פה. אבל פי שבתשובות של החרדים, הרבה פעמים הם ככה כותבים על המשטרה, שמי שמודיע למשטרה יש לו דין מויסר. אבל זה לא נכון. וזה מדינת ישראל, למשטרה יש דין מלכות, או דין שבעת טובי העיר. אין לזה, זה לא, לא מוצאים להורג סתם בן אדם במשטרה בלי סיבה, ולא מתעללים סתם בבני אדם. טעויות, ודאי יש טעויות, כל מקום יש טעויות, אבל זה לא בעצם. לכן, מי שמציק לך, מותר לך למסור למשטרה. חרדים יש להם תשובות על תשובת מנחת יצחק, על מי שנוסע ומפר את חוקי התנועה. עובר על קו לבן, עובר את המהירות המותרת, הוא אומר, יש לו דין רוידף. רוידף את הרבי. רודף, וצריך למסור אותו למשטרה. אפילו לשיטתו, שזה כמו שלטון הגויים. או יש רופא עיניים. הוא גילה שבן אדם לא רואה טוב, אבל הוא נהג. הוא חייב לדווח. אבל בי שזה נגד שבועת היפוקרטס, שיש, איך קוראים לזה? חיסיון, יש סוד מקצועי, סוד משהו כזה, שאסור לו לספר דברים. אבל בסדר, שבועת היפוקרטס, שבועת הרופאים, מה שאתה רוצה, אבל זה פיקוח נפש, הוא לא רואה טוב, או בעיה אחרת, שמונעת ממנו לנהוג. אז יש שוט ציץ אליעזר, שחייבים לדבר. כל אדם שאתה רואה אותו, נוסע בצורה מסוכנת, צריך לדבר על המשטרה, לרשום את המספר ולדבר. סכנת נפשות. יש 300 הרוגים כל שנה
עשרות אלפים פצועים קשה. פצוע קשה, הכוונה, לא יסתדר גם עם פרוטזה. זה הכוונה, פצוע קשה. פעם היו 700 הרוגים. המשטרה הקדיש המון המון, זה ירד לו 300, אבל בשביל האוכלוסייה גדלה, מספר הרכבים גדל. עוד זאת, מקפידים. לכן, מי שמסכן את הציבור, אפילו ברוסיה, או לא יודע איפה, צריך לדבר. בארץ, גם מי שמציק לי, באופן אישי, למה אין לי דין מוסר, משטרה, אנשים טובים. הם לא סתם עושים עוולות לבני אדם. מדי פעם עושים עוול, לזה אין ברירה. זה מערכת ענקית. אז תמיד יוצא לפעמים עוול. ומה נעשה? אומר ספר החינוך, גם מלך לפעמים עושה טעות. אז מה, אתה מעדיף שלא יהיה מלך? אז יהיה מיליון טעויות. אומר ספר החינוך, גם סנהדרין לפעמים עושה טעות. יש אפילו קורבן, פער אלם של ציבור. אז מה אתה רוצה, שלא יהיה סנהדרין? אז זה לא שיהיה טעות, יהיה הכל מלא טעויות. מה, אתה לא רוצה שיהיה מלך? אז כל איש כר ישר בעיניו יעשה, כמו בזמן שפוט השופטים. אבל שאול עשה טעויות, גם דוד עשה טעות. אז מה אתה מציע? הפקרות? כן. כן. אברום אמר שיש לו דין רודף, אבל הוא לא אמר שמותר למסור אותו לבריטים. ואין הכוונה שיש לו דין רודף שאפשר לראות עליו ברחוב. גם מנחת יצחק אומר, מי שנוסע מטורף, יש לו דין רודף, זה לא אומר שאפשר להרוג אותו. אלא יש לו דין רודף, הוא מציק. הנציב אומר, בשלטות רב אחי גאון, בקוף מבית, מי שמחליש את המצביא, את הרמטכ"ל, יהושע בן נון, איך הוא מחליש אותו? איש אשר, כל איש אשר יאמרה את פיך, יש לו דין רודף, ואפשר להוציא אותו להורג. כי הוא שובר את רוחו של הרמטכ"ל, הוא מציק לכל עם ישראל. אז אותו דבר, גם מי שרודף את הרבנות הראשית לישראל, הוא מחליש את כלל ישראל, ושיש לו מעין רודף, לא שהוא רודף, יש לו דין רודף, בחינס רודף. הרי הוא לא מסכן, אבל פי שזה דומה, מרוק כבר. הוא לפי רש"י מחרף ומגדף. נכון. הקיצור, זה דומה, נכון? אז אפשר למסור אותו, אז מה אתה רוצה? תמסור אותו למלכות. מי שמבזה את הרבנות הראשית. מה המלכות תעשה? לא יכולים לעשות הרבה, אבל צריך לנזוף בהם קשות. פעם היה רב גדול מאוד מאוד, שביזה את הרב גורן. קראו לזה פסק הממזרים. שרב גורן כאילו התיר ממזרים. הוא לא התיר ממזרים, קראתי את כל הפסק ארוך קילומטר. זה פסק רגיל. אז הוא היה פעם בחתונה, כיבדו את הרב הזה שבע ברכות, כיבדו את הרב ציודה, הוא לא זז. הרב ציוב לב הזה, הוא לא זז. הרב, קוראים לכם של רבות. הוא אמר, כל זמן שהוא עומד שם, אני לא בא. מה זה פה? ככה זה. הוא ביזה את הרב הראשי. אז הוא יעמוד על ידו תחת החופה. אז מי שמבזה את הרב הראשי, הוא מחליש את כל התורה בעם ישראל. נכון מאוד. זה לא קשור
לפעמים יש רב ציוני מבזים אותו אלה, לפעמים יש רב חרדי מבזים אותו אלה. לא. טוב, הקיצור, גם מי שמבזה ראש הממשלה. בארצות הברית יש חוק מיוחד. מי שמבזה את הנשיא, לא זוכר, צפוי לעונש חמור. הוא צריך להתנהג בכבוד. פעם בוש היה אצל ההורים שלו, אז כנהוג, כל אמריקאי שם את הרגליים שלו על השפה ממול. אמרה לו אמו, תוריד את הרגליים שלך מהשפה שלי. אמרה לבעלה, את לא יודעת שאסור לבזות נשיא ארצות הברית? נשיא ארצות הברית או לא נשיא ארצות הברית, זה השפה שלי ואתה מוריד מיד את הנעליים מפה. טוב, זה משהו אחר. אמא דוחה נשיא ארצות הברית. יש חוק מיוחד, אבל גם בארץ. אם אתה מבזה, מותר להתווכח, לחלוק, אבל אתה מבזה, אתה מחליש את השלטון, ולהפך. לפעמים ילדה קטנה בת 7 כותבת מכתב לראש הממשלה, כל הכבוד לך, היי, היי, היי ביבי, אתה טוב? הוא מקבל את זה, הוא זורח, הוא מתמלא כוח ועוצמה וכו'. אז תגידו לאחיות הקטנות שלכם, לכתוב, אבל לא לכתוב לו היי ביבי, אלא יותר כבוד. טוב, שלום.